הדולפין ששיתף איתי פעולה, וזה רג'ה, אלה שני הזכרים שלנו, ליאו בן 10 ורג'ה בן 9. אוקיי, אז ההאכלה שראיתם עכשיו הייתה ההאכלה השלישית שלנו. יש לנו 5 האכלות ביום. ההאכלות הן קצרות, אנחנו לא מבקשים שום דבר בזמן ההאכלה. כל ההאכלה מתחמת, כל דולפין יודע לזהות שלו, זה של לונה, זה של ליאו, וההאכלה מסתיימת ברגע שאנחנו מכניסים את כל הדליים לתוך המים. באותו רגע והלאה, הדולפינים חופשיים לעשות כרצונם. אנחנו נמצאים פה בשביל הדולפינים, לא הדולפינים בשבילנו. אם דולפין רוצה לבוא להיות איתי, כמו שאפשר לראות עכשיו את נאנה, רג'ה וניו, אני מסתכלת על שפת הגוף שלהם, על הדרך שבה הם מגיעים, ככה אני יכולה לזהות מה הם רוצים לעשות ולשתף איתם פעולה. יש פה סך הכל 5 דולפינים שחיים במתחם שלנו, 5 נולדו פה, 3 נקבות ו2 זכרים. אנחנו משתדלים כמה שפחות להתקרב לדולפינים בחיים, ולכן אחד מהדברים הכי יפים בריף הדולפינים זה שאפשר להסתכל מסביב ומדי פעם לראות התנהגויות שבמקום אחר אתם תראו אך ורק בטבע. זכיות מהירות, השפרצות של מים, קפיצות מעל המים, זה הכל דברים שדולפינים עושים בזמן שהם משחקים, רבים, צדים, מזדווגים. תראו רג'ה מאכיל את הרגל. אז אני תמיד ממליצה להסתכל מסביב, לעקוב אחריהם, לראות איפה הם ומה הם עושים, כי אפשר לראות דברים ממש מקסימים. המזח שעליו אתם עומדים מכניס אתכם לתוך הבית שלהם ומאפשר לכם לראות את הדברים הרבה יותר מקרוב. אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו מנסים להראות פה זה מה שאתם רואים כרגע. הקשר בין הדולפינים מבוסס על אהבה, אמון והיכרות, לא על אוכל. הדולפינים יודעים שאין לי אוכל בידיים, הם נמצאים פה איתי עכשיו, הם רוצים להיות פה. שאלות? אני מאוד אשמח. סליחה? עכשיו רג'ה. רג'ה יש לו אישיו שהוא פולט הדגים שהוא אוכל, זה משחק שלו שהוא עושה עם הדגים. דולפינים, אנחנו נותנים להם אוכל, אבל כשהם לא רעבים, אז אפשר לראות גם את לונה, ראיתם שלא סיימתי איתה. היא שיחקה עם האוכל, זה אומר שהיא לא רעבה. עכשיו הדולפינים, מאחר והכל פתוח כבר חודשיים, יש פה המון ציד, גם מחוץ למתחם וגם מתוך המתחם, ולכן הם לא רעבים, הם באים אליהם לא רעבים. המטרה של האוכל שאני נותנת להם, אחת המטרות היחידות, זה לתת השלמה למה שאין פה. אז אם דולפין בא אליי והוא שבע, אני לא נותנת לו, אני רוצה שהוא יצוד, אין לי שום אינטרס שהוא יהיה תלוי בי, אני רוצה שהם יהיו תלויים בעצמם, ידעו לצוד דגים. אנחנו רואים פה ציד כל יום, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לנו, ואנחנו רואים את זה ממש כל הזמן. הם צדים דגים מכל מיני סוגים, גם ערסים, גם פורים, גם אטרינות. כן. אמא, איפה אתה? יאללה, ניו, אתה מסתכל עליי. יסמין, באמת. לא, שימי לב אליו. אפשר להציע להם מגע, כמו שאמרתי בהתחלה, תקשורת בינינו לבין הדולפינים בשפת. כשאתם שמים יד או רגל במים, אתם מציעים לדולפין מגע. אם הוא רוצה את המגע שלכם או לא, זה עניין שלו בלבד. הם בוחרים מי נוגע בהם, כמו שאנחנו בוחרים מי נוגע בנו. זה מצריך סבלנות, זה לא תמיד קורה, אבל לפעמים כן, אז תמיד אני ממליצה או אומרת לאנשים שאפשר. אם יוקר לכם מדי, אז אפשר לעשות את זה. אני הולכת להיכנס לתוך המים, אנחנו נכנסים עם הדולפינים כל יום, לפחות פעם אחת, גם כדי לראות מה קורה בינם לבין עצמם. לא את הרגליים, את היד. מי רב עם מי, מי מזדווג עם מי, וגם כדי לחזק את הקשרים שלנו איתם, כי מן הסתם הדולפין אוהב שתהיו איתו במים, הרבה יותר נוח לא איתנו, אנחנו בתוך הבית שלו, ולכן מאוד חשוב להיכנס למים לפחות פעם אחת. נכון. אז אם יהיה לכם שאלות נוספות, אז יש 2 מאמנים שנשארים במזח, אתם מוזמנים להצטרף אליהם ולשאול את כל השאלות שלכם. אני אלך לשחות איתם קצת. שיהיה לכם תחושה נעימה, חג שמח. חג שמח.
שבת שלום. מה גלית? מה? יסמי, אלה רוצה לבוא אליי. בואי אז.